ופתאום עכשיו שום דבר כבר לא פשוט ושוב משהו ביקר אולי זה זמן להרגיע כלום לא ישתנה כל דבר יגיע אם הוא שם את יפה עכשיו כמו פרח שעל שפת אגם גם הנוף הזה יפה לך כמו כל העולם רואה איך שגדלת ונדהם ואומר לך כמו תמיד בדיוק אותו דבר שלום שמוליק נויפלד. שלום שלום, צהריים טובים. שלום לך, מי שהלחין את כתב את השיר הזה, ואנחנו על טיפול ברוחך, אנחנו נמשיך ונשמע אותו בסוף השיחה הזאת. שלום גם לאבי בללי. שלום וברכה. אהלן, אתה שר אותו. אתה שר אותו את השיר הזה בדיוק אותו הדבר. יחד עם סמדר הקראי. והשיר הוא שיר שכתבת שמוליק בעצם סוג של דואט עם הבת שלך. נכון. ובתוך הפרויקט המשקפיים של נויפלד. אז לפני שנדבר על השיר שמוליק נויפלד, תעשה לי טובה ותסביר לי מהו פרויקט המשקפיים של נויפלד. יפה, אני אסביר לך. קודם כל, משקפיים של נויפלד זה פרויקט של 12 שירים חדשים. כן. שהלחנתי את חלקם לבד ואת חלקם יחד עם בני רועי. ומילים של דברים שמעניינים אותי, שאני חושב שמעניינים הרבה מאוד אנשים, טקסטים שכתבו מאיר גולדברג, רחלי שביט, נועם חורב וחנה גולדברג. השיר שאתם שומעים ברקע זה שיר של מאיר גולדברג, מילים שלו. והמשקפיים של נויפלד זה לקחת את השירים האלה ולתת אותם לאנשים מוכרים יותר ומוכרים פחות בתעשייה, כמו שאנחנו קוראים לזה, כמו שלמה גרוניך, כמו מירי מסיקה, כמו... עד עכשיו זה מוכרים יותר, איפה מוכרים פחות? מוכרים פחות זה ליונל שהיה בדבויס, דניאלה מילו שהייתה בדבויס, אני לא יודע מי מוכר יותר מי מוכר פחות, אבל הרבה מאוד דומנים... ומה הופך את זה למשהו אחר מכל פרויקט של תקליט או דיסק או אלבום של אומנים ששרים שירים שמישהו מלחין? מה הופך את זה למיוחד? מה שהופך את זה למיוחד זה שאת כל הפרודקט, את כל הסיפור כולו יצרנו כאן אצלנו במקום אחד. בדרך כלל כשאנשים שרים אז, שירים שונים אז גם יש הרבה מפיקים. כאן את הכל עשינו בבית הפקה אחד שזה הבית שלי ובאולפן אחד שזה האולפן שלי ויצרתי צבע מרקם אחד להרבה שירים שמבצעים אנשים שונים מכל מיני תחומים. זאת אומרת, יש בתקליט אחד גם את גרוניך, גם את מירי מסיקה, גם את שימון בוסקילה וגם את אבי בללי שהוא זן נדיר. אני חושב שכולם הסכימו שהוא זן נדיר. אז לקחת את כל החבר'ה האלה ולשים אותם על משטח אחד במרקם מוזיקלי שמדבר ברצף גם, מבחינתי זה היה אתגר מאוד מאוד גדול ואני מקווה שאני אעמוד בו. אבי בללי, אז זה אתה שמדברים בך, אחד מתוך... מתוך המרקם הזה, מה מיוחד בעבודה בתוך הפרויקט הזה ומה בשיר הזה שדיבר אליך ושיוצא היום או מושמע לראשונה אצלנו היום? בדיוק אותו דבר. קודם כל לי זה מאוד מיוחד כי בדרך כלל אני מבטא משיריי או
דברים שקשורים אליי. המקום הזה באמת הוזמנתי כזמר לבצע ולהביע בדרכי את הרגשות של השיר, כן? זה בשבילי משהו אחר ולא רגיל. ונורא שמח ששמוליק הזמין אותי, בחר בי וראה בי אחד שיכול לעשות את זה בצורה רגישה. כמובן שזה משותף לנו, הצלחתי להכיל את זה בקלות מהבחינה הזאת שיש לי בת, וישר ככה ראיתי את הסיפור הזה כדבר מאוד אישי. אז זה כבר היה מהלך או תהליך שהתחיל מבחינת הבנה נורא בקלות איתי. ואתה מודע לצורך להתחבר או להתכתב עם השירים האחרים בפרויקט, או שאתה עושה את שלך ואתה, שמוליק נויפלד הוא האיש שיחבר את זה כבר כך או אחרת לאחרים? שמוליק האיש הוא כבר יחבר את זה, אני לגמרי סומך על זה, כי באמת הם היו בתהליך של עבודה ושמעתי מעט מאוד דברים, אבל הבנתי באופן כללי, כי מאוד עניין אותי, אז לא קראו לזה המשקפיים של נויפלד, אבל לא משנה, אבל נורא עניין אותי על לאן זה הולך ועל מה מדובר. אז אנחנו נצטרך לשמוע את כל 12 השירים כדי לקבל את התמונה הכללית, להרכיב את המשקפיים של נויפלד. כן, אני חושב שגם יהיה מאוד כדאי. בואו נשמע עוד קצת מהשיר, שמוליק נויפלד, אבי בללי, תודה לשניכם. בדיוק אותו דבר. בהצלחה לכם. תהנו, ביי ביי. תודה רבה. I'm not afraid.